רבותיי, כי חשלת בעווניך. לחיות בעוון זה כישלון. רבותיי, עזבו עולם הבא. ראה אנוכי נותן לפניך היום את החיים. ראה אנוכי נותן לפניך היום ברכה וקללה. את הברכה אשר תשמעו, והקללה לא תשמעו. אתה יודע מה התורה אומרת? תדע לך, עצם העובדה שתשמע זה הברכה הכי גדולה. הקללה הכי גדולה שאתה לא שומע בכל השם. אין קללה יותר גדולה מזאת. רבותיי, תסתכלו החוצה. לא צריך יותר מדי. תציצו פעם לקודש פנימה. תסתכלו בבני התורה, בבני חלה דמלכה, בני חל המלך. תסתכל עליהם ותראה מה זה יופי. יפית מבני אדם וצרכן בשפתותיך. תסתכל מה זה אדם שיושב ועוסק בתורה, מה התורה עושה ממנו, איזה יעלום, איך מלטשת אותו. ותסתכל מסכן אחד שהיה בן תורה ונפל לרחוב, תראה איך הוא נראה תוך תקופה קצרה. תראה איך השפה שלו משתנה. פתאום הוא מדבר עם ידיים, פתאום הוא מקלל, פתאום הוא נהיה עז פנים, פתאום הוא מתחצף, פתאום הוא מאיים. אם הוא לא היה מעשן, הוא מתחיל לעשן, כי זה גברי. והלוואי שהיה מעשן סיגריות. אני לא מעשן פרש, כבוד הרב. איך אמר לי מישהו, הרב, אני לא מעשן פרש. לא הבנתי מה הוא אומר, כי אני לא למדתי את ההלכות פרש. מישהו הסביר לי, הרב, אתה לא מבין מה הוא מתכוון. אמרתי לו, מה זה פרש? אז הוא אומר לי, לא, הוא מתכוון שהוא לא מעשן סיגר. חבל, הוא לוקח את מן הירוק הירוק הזה. אז מה רחוב מציע? סמים, נטף, ושחלת וחלבנה. מה רחוב מציע? מה רחוב מציע? אלכוהול, התבהמות, לאבד את הדעת.